חברת MST, אנחנו חברה קטנה, סטארט-אפ, בסביבות 12 עובדים, מוקמים ביוקנעם. אנחנו מפתחים מערכת רובוטית מערכת רובוטית מונעת בעיקר על ידי וידאו, שמשמשת לניתוחים לפרוסקופיים, ואני ארחיב טיפה על קודם כל מה זה ניתוחים לפרוסקופיים. יכול להיות שחלקכם עברתם איזשהו ניתוח להסרת כיס מרה, וסביר להניח שזה נעשה בשיטה הזאת. אז בניתוחים לפרוסקופיים עושים כמה חרירים קטנים בחלל הבטן. דרך החריר הראשון מכניסים את המצלמה, שזה מה שאנחנו רואים פה ביד שמאל של המנתח. המצלמה מורכבת משני חלקים, האופטיקה, שזה על הפרוסקופ עצמו שאנחנו רואים פה, והמצלמה שמורכבת בקצה. מנפחים את הבטן על ידי CO2 בדרך כלל, כדי שנוכל לראות משהו באמצעות המצלמה הזאת. ודרך חרירים אחרים מכניסים כלים, הנה דוגמה פה, מכניסים כלים או ערכים, הרבה פעמים הם דומים למספריים, שבאמצעותם הוא עושה ממש את המניפולציה. המנתח מפעיל את הכלים האלה בעוד שהוא מסתכל על מסך וכך הוא רואה מה קורה בפנים. זו פעולה מאוד לא אינטואיטיבית שמאוד קשה לבצע ודורשת שעות ארוכות של אימון. הנה דוגמה לכמה כלים. אני בכוונה שמתי דוגמאות של כמה כלים בשביל להדגיש את הנקודה, ואני אחזור בהמשך למה היא חשובה, של המגוון הרחב של הכלים. יש כמה וכמה חברות שמייצרות את הכלים האלה, יש אלפי דוגמאות לכלים בצבעים שונים, בצורות שונות, וכל היום, כל יום יוצאות גרסאות חדשות. ככה נראה הניפוח של הבטן, ואיך זה נראה בגדול. אז בצד ימין למטה יש, רואים את המנתח, מחזיק את הכלים, באמצע רואים את הלפרוסקופ. בצד שמאל למטה זה מה שהמנתח רואה, שהוא מסתכל על המסך, והנה דוגמה לכלי. ולמעלה מבט על המנתח והעוזר שלו. אז היום מה שקורה, המנתח מחזיק את הכלים, שוב, כמו שאתם רואים פה, והאסיסטנט, בדרך כלל זה איזשהו מתמחה, רופא אחר, מחזיק את הלפרוסקופ עצמו, ופה אנחנו מגיעים לבעיה, או אחת הבעיות. היד המעצבנת של המתמחה, שנכנסת במקרה הזה מתחת ליד של המנתח, הרבה פעמים מעל, או מתנגשת, ובעצם מפריעה למנתח, אבל אין ברירה, מישהו צריך להחזיק את המצלמה ולהזיז אותה. אז הפתרון של MST זה מערכת רובוטית שמחליפה למעשה את העוזר הזה, ומזיזה את המצלמה בהתאם לרצונות של המנתח. וזה מילת המפתח, הרצונות של המנתח, או הכוונה של המנתח. כמה מילים, כמה שקפים על המערכת שלנו. אז פה בצד שמאל זה הרובוט עצמו, בצד ימין אפשר לראות מנתח, דוקטור סולד, ראש אגודת הלפרוסקופיה בארץ, משתמש במערכת, הוא מחזיק את הכלים, ופה למטה, קשה קצת לראות, נמצא הרובוט שלנו. המנתח שולט ברובוט באמצעות איזשהו כלי קצה אלחוטי שנמצא על האצבע שלו בצורת טבעת. המערכת הזאת נוסתה בהצלחה במספר לא קטן של ניסויים קליניים על בני אדם. אז בגדול יותר, הנה המערכת שלנו, הרובוט מחובר למיטת הניתוח. המערכת העיבוד וידאו, ה-PC והמסך נמצאים פה מצד ימין, ובצד שמאל אפשר לראות את הטבעת האלחוטית ששולטת על המערכת. מבחינת תוכנה, מבנה התוכנה מחולק לשניים, מערכת עיבוד הוידאו, עיבוד התמונה ועיקר הבקרה נמצאים בסביבת PC, וכל רכישת המידע מחיישנים וחלק מבקרת התנועה ממומש על כרטיסים ייעודיים שלנו. כמה אפשרויות לתפעול? אז האופציה הראשונה זה, אנחנו קוראים לזה manual manipulation, פשוט לתת את התחושה כאילו אנחנו לא מתעסקים, כאילו המנתח לא מתעסק עם רובוט, אלא עם מפעיל אנושי, ובדיוק כמו שקורה בזמן ניתוחים רגילים, שהוא תופס את היד של האסיסטנט ומזיז אותה, אז גם פה הוא פשוט תופס את הרובוט איפה שהוא רוצה ופשוט מזיז אותו. אפשרות שנייה זה, כמו שהזכרתי קודם, את הטבעות שליטה האלחוטיות האלה, שלהם יש שני מצבי פעולה, אחד זה בצורת ג'ויסטיק, הוא פשוט לוחץ לכיוון שהוא רוצה שהרובוט יזוז, או יותר נוכל לומר, הכיוון שהוא רוצה
המבט שלו יזוז, המבט שלו במה שהוא רואה במסך, הרובוט מגיב בהתאם לנסיבות, והאפשרות השלישית, שזה עיקר המוצר שלנו, המאפיין העיקרי, זו מערכת עקיבה, מערכת וידאו, שמודעת למיקום של הכלים, מבינה את הסיטואציה הניתוחית, ודואגת שה-field of view המעניין מבחינת המנתח יהיה תמיד במרכז המצלמה. גם מפעיל אנושי עושה את מה שאנחנו עושים, אנחנו למעשה מחכים מפעיל אנושי, אבל בעוד שמפעיל אנושי, לפעמים היד שלו, לא לפעמים, תמיד, היד שלו רועדת, לא יציבה, לפעמים יש אפילו בעיות של הרדמות בניתוחים, זו תופעה, בעיית העייפות. המערכת שלנו מזיזה את המצלמה בצורה יציבה ומשאירה את ה-field of view בצורה יציבה גם כן. ושקף אחרון על המערכת, ככה זה נראה בזמן ניתוח, המנתח מתרכז בניתוח, מסתכל על המסך, עושה את מה שהוא בא לעשות, והרובוט מגיב בהתאם לתנועות שלו ודואג לשמור על התנועה, על ה-field of view הנכון. מהם אתגרים שעומדים בפנינו בפיתוח מערכת כזאת? אפשר לסכם את הכל בסביבה לא מבוקרת. אנחנו לא שולטים על מספר גדול מאוד של גורמים שמאוד, שיש להם השפעה עמוקה על התפקוד של המערכת שלנו. אז בראש ובראשונה זה המצלמה. כל בית חולים, כל חדר ניתוח יש לו את המצלמה אחרת, חברה אחרת, רזולוציות אחרות, הגברים אחרים. אותו דבר גם האופטיקה, על הפרוסקופ עצמו. כתרים אחרים, זוויות אחרות, הגברי תאורה, איכויות שונות. הכלים, כמו שהזכרתי בהתחלה, יש אלפי כלים, אנחנו לא שולטים על סוג הכלי, אנחנו לא שמים מרקרים או צבעים מסוימים, אנחנו לא מגבילים את המנתח להשתמש בכלים מסוימים. כל כלי שנמצא בשוק אמור להתאים. והסצנה עצמה, אני לא רציתי לשים פה עוד תמונות של תוככי הבטן, לא ידעתי בדיוק איך אתם תגיבו, אבל כמו שאתם יכולים לדמיין, יש הרבה דם, שומן, ערפל, עדים על העדשה, אנחנו הופתענו לגלות שמנתחים מסוגלים לעבוד בתנאים מאוד מאוד קשים, עם לכלוך על העדשה, לא בפוקוס, אבל מבחינתם זה מספיק טוב, והם פשוט רוצים לסיים את הניתוח כמה שיותר מהר. מבחינתנו זה בעיה שצריך להתמודד איתה. אז אני הולך לדבר על ארבעה נושאים עיקריים בהקשר של שימוש בכלי מטלאב. הראשון זה שימוש בסימולינק ככלי לתכנות, לא כלי סימולציה, אלא בראש ובראשונה כלי לתכנות. השימוש בייצור קוד אוטומטי לאלגוריתם עיבוד התמונה שלנו. סימולציה מערכתית מלאה באמצעות Simulink 3D Animation. ואם יהיה זמן, אני אדבר על איזשהו כלי קצת זנוח לטעמי, אבל מאוד מעניין, MATLAB Report Generator, שאנחנו משתמשים בו לעיבוד נתונים והצגת נתונים. אז Simulink ככלי תכנותי. אלו מכם שמשתמשים בסימולינק, אני מניח שרובכם רגילים להתייחס לזה כאל כלי סימולציה. אנחנו באים, מפתחים את האלגוריתם שלנו בסימולינק, עושים סימולציה, בדרך כלל מבוסס מודל, ואחרי זה אנחנו הולכים וממשים את הקוד. אז ההסתכלות שלי היא קצת שונה. למעשה, עד שהגענו לסימולציה שאני תכף אראה לכם, התחלנו לכתוב את הקוד למערכת הזאת בלי סימולציה. אבל את הקוד כתבנו לא ב-C++ או .NET או משהו אחר, אלא כתבנו אותו ישר בסימולינק. אנחנו חיפשנו, אנחנו רצינו לבנות פונקציה שתעבוד בריל טיים, קצב קבוע, תקבל רצף של נתונים מכל החיישנים, עיבוד תמונה וכולי, ותוציא רצף של אאוטפוטים, בדיוק כמו שכל מודל בכל סאבסיסטם עובד בסימולינק. אז כך נראה הקוד. הקוד זה, כמו שאמרתי, זה פשוט סאבסיסטם בסימולינק. אם נרד רמה אחת פנימה, אז הקוד מחולק ברמה השנייה פשוט למערכת לוגית, שממומשת בסטייט פלו, זה מכונת המצבים של האלגוריתם, וחלק השני זה האלגוריתם החישובי המרכזי ששם מתבצע כל הקוד. מה זה נותן? למה אנחנו עובדים בצורה הזאת? לפחות בעיניי. אז ראשית, זה נותן לי, בתור מהנדס בקרה, מהנדס מכונות בהכשרתי, נותן לי את היכולת לפתח קוד מאוד מאוד מורכב, מנותק לחלוטין ממהנדס התוכנה או מצוות התוכנה. ברגע שהוקמה התשתית והוגדרו האינטרפייסים, אני עובד לחלוטין עצמאית על הסימולינק, מייצר את הקוד, מקמפל את המערכת הכללית ומפעיל את הרובוט עם הקוד של הסימולינק.
אני כבר הפסקתי להתייחס לזה כעל ייצור קוד והמעבר מסימולינק ל-C, אני פשוט כותב קוד בצורה גרפית בסימולינק, מעביר את זה למערכת ובודק את זה. הנושא הזה קצת דורש הסבר, אני לא יודע איך זה בחברות שלכם, אבל הרבה חברות שמתעסקות עם מושן, יש איזה מין הפרדה שהיא מעט מלאכותית לטעמי, של את הבקר, את איכות התנועה, הבקר המאוד low-level, מתכנן מהנדס הבקרה, שמעביר למתכנת והם מתכנתים את זה יחד, אבל את כל ענייני השליטה, מה הכפתור הזה עושה, איך המערכת זזה כאשר לוחצים על הכפתור הזה, מה התגובה לאופן התנועה, עושה צוות אחר, צוות התוכנה. אז במקרה שלנו, אולי גם בחברות אחרות, ברגע שעברנו לכלי הזה של סימולינק, כל ענייני המושן, שאני מכניס תחת זה גם את הבקר, ה-PID בסופו של דבר, של, שקובע איך, מה אופיין התנועה, וגם העניין של הכפתור הזה, איזה מין תנועה הוא יוצר, הכל תחת גג אחד ותחת איש אחד או צוות אחד. וכאשר רוצים לפתח מערכת שמפרשת את הלחיצה על הכפתורים או האמצעי שליטה השונים, לא כפשוטו, אלא בדרך קצת יותר מורכבת, שקשורה קשר הדוק לאלגוריתם, אז זו דרך מאוד נכונה לעשות את הדברים לטעמי. הקוד הוא קרי, אני מדבר גם ברמת ה-C, הרבה פעמים בהקשר של דברים שקשורים לממשקים, לחלקים אחרים של התוכנה, אז אני עובד ב-Visual Studio, הקוד הוא מספיק קרי בשביל לאפשר את זה. יוניט טסטינג, אנחנו בתעשיית המדיקל דיווייסס, יוניט טסטינג והתיעוד של יוניט טסטינג הוא בעל חשיבות עליונה, מאוד קל לעשות את זה. הסימולציות שאנחנו עושים זה בדיוק ה-unit testing שאני צריך. לוקח בלוק, יש לי וקטורי בדיקה שמיוצרים על ידי סימולינק, יש לי את התוצאות, כל האמצעים של סימולינק כדי להציג את התוצאות, סקופים וכו'. מאוד קל לעשות את זה ולתאב. ואולי הדבר החשוב ביותר, מבחינתי אין הבדל בין הפיתוח, אין את ההפרדה בין הפיתוח לבין אימפלימנטציה. הסימולציה שאני עושה, ה-unit testing שאני עושה זה בדיוק אותו בלוק, כמו שהוא ממומש במערכת. הוא עובר דרך שלב ביניים של קוד C שאני יכול להסתכל עליו, אבל מבחינתי זה בדיוק אותו בלוק שאני כותב בסימולינק, זה מה שממומש במערכת. והדבר האחרון, ואני חושב שזה די ברור מכל הסעיפים שלמעלה, זה חוסך זמן. הקוד הזה שראיתם, המודל הזה, זה בסביבות 20,000 שורות קוד. אני חייב להודות, כנראה שאפשר לכתוב את זה בפחות, אבל גם אם תורידו את זה ב-50%, שזה הערכתי הגזמה פרועה, 10,000 שורות קוד זה כמות נכבדת יחסית לזמן שהדבר הזה נכתב. מה חסר לי בכלי הזה? אז כמו שאמרתי, אפשר לקרוא את הקוד, אפשר לעבוד עליו, אפשר לדבג, אבל הוא עדיין דורש קצת התעמקות, צריך להבין קצת את הניואנסים של סימולינק, איך הוא אוהב לקרוא למשתנים, איך הוא אוהב לכתוב. לפעמים יש קצת רידנדנסי של שורות קוד, אבל זה גם מאוד תלוי בצורה שאני כותב את הקוד בסימולינק. כלומר, זה גם משהו שדורש קצת מיומנות. חסר למי שאולי רגיל לעבוד בקוד טקסטואלי, שאנחנו מפתחים ויש כמה גרסאות, ואנחנו מאוד נוח העניין של מרג' טקסטואלי, של לראות מה ההבדל בשני קבצים. אז יש כלים ויש אפשרויות בסימולינק, אבל זה לא דבר פשוט לעשות מרג' לקוד גרפי. קשה לחשוב בדיוק על הפתרון של איך לעשות את זה, וזה קצת חסר בזמן הפיתוח. עוד דבר, ברגע שמתחילים לעבוד על מספר גרסאות וגרסאות מקבילות, ערוצים מקבילים, אז הרבה פעמים יש את הצורך לחזור אחורה, ולחזור אחורה לא לגרסה מוקדמת, אלא אנחנו רוצים בגרסה המוקדמת את הפיצ'ר הזה והזה, ולא את הפיצ'ר הזה והזה. קוד טקסטואלי זה הרבה פעמים יותר פשוט, שיש לנו איזשהו define שמדלג לנו על כל הקוד. בסימולינק יש את העניין של comment, אבל לעשות comment out לאיזשהו בלוק, וזה דורש קצת יותר מחשבה למה בדיוק ההשפעה של הדבר הזה על האותות, לאן הם כן הולכים אם הם לא נכנסים לבלוק הזה, דורש קצת יותר עבודה. משהו מאוד טכני ששווה להיות מודעים אליו, אבל זה בעצם הבעיה היחידה הטכנית שהייתה לי, הייתה איזושהי בעיה עם מספרים אינסופיים, זה תלוי בקומפיילר, ובסטרינגים. שוב, דורש קצת מיומנות. והדבר האחרון, ואולי זה החיסרון המשמעותי היחידי מבין מה שאני אומר פה, זה המחיר. הוא יקר מאוד, המוצר הזה. יש כאלה שיחלקו עליי, אבל אנחנו כחברה קטנה, זה היה מספיק יקר בשביל שנשקול האם זה כדאי לנו או לא, מבחינת הכוח אדם והזמן שזה חוסך לנו. בסוף אבל החלטנו שכן, ואני מאמין שזאת הייתה ההחלטה הנכונה.
זה מבחינת האלגוריתם בקרה העיקרי שיושב על ה-PC. ישנו עוד חוג מהירות וקצת עיבוד חיישנים שנמצא על ה-embedded hardware שלנו. לקח שלנו מהנדסי חומרה שתכננו את הכרטיס וגם כותבים את הקוד אליו. אבל אני בתור מהנדס הבקרה שותל את החלק שלי שם שמאבד את החיישנים וסוגר את החוג מהירות, וגם את זה עשינו עם קוד אוטומטי, זה משהו שהתחלנו לאחרונה. הקוד הוא יחסית פשוט, זה בקר וכמה פילטרים, מתוכן בסימולינק, היופי פה שזה בדיוק מה שאני רגיל לעשות כל הזמן, לתכנן את הבקר בסימולינק, ומשם שוב, כמו שציינתי, זה פשוט עובר לכרטיס. הנקודה פה שזה עובר לכרטיס מתוך התחשבות בחומרה הספציפית שאנחנו משתמשים. כלומר, אותו מעבד ARM, אותו טייפ שאנחנו משתמשים, לא צריך לדאוג לכל הרגיסטרים, לא צריך לדאוג לכל ההגדרות. הקוד מיוצר ספציפית לכרטיס שלנו. שוב, עצמאות מוחלטת ממהנדס החומרה, הכל נעשה, מהנדס הבקרה בעצם עושה את הכל. במקרה הזה אני חייב להדגיש, אני חושב שמטרוקס הדגישו תשומת לב מיוחדת לבקרים ולפילטרים, הקוד הוא קרי במיוחד. כלומר, הוא להערכתי, בדיוק כמו שאני הייתי כותב אותו, אם הייתי כותב אותו ידני, מבחינת המבנה, המשתנים, אז מאוד קל לאבד אותו ולשנות ערכים של פרמטרים וכולי, ב-IDE של המיקרו-קונטרולר עצמו. אוקיי, דבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, אם אין שאלות, זה על ייצור קוד אוטומטי בצוות עיבוד התמונה שלנו. אנחנו לא מזמן, הם הגיעו למסקנה, שחלק גדול מהאלגוריתם עיבוד תמונה גם ככה נכתב במטלאב, לצורך פיתוח, לצורך הוכחת התכנות, לצורך בדיקות, ורק טבעי שאם זה אפשרי לקחת את אותו קוד שכבר כתוב, כבר שאנחנו כותבים, ולהעביר אותו בצורה מהירה לאימפלמנטציה. אז זה מה שהם עושים. הקוד למעשה מחולק לשניים, את התותחים הכבדים, את האלגוריתם החישוביים הכבדים, הוא עדיין, השארנו אותם ב-C++, הם בשימוש בספריות רגילות, IPP ו-OpenCV, אבל את כל הלוגיקה, שזה אלפי שורות של קוד, ואולי החלק הארי של האלגוריתם מבחינת פיתוח, הוא נכתב במטלאב, ואותו אנחנו מעבירים ל-C. עכשיו, מבחינת זמני ריצה, שזה תמיד אישו באלגוריתם מהסוג הזה, ההשפעה היא זניחה לחלוטין, זאת אומרת, אנחנו לא מודדים הבדל מבחינת זמני ריצה, כי שוב, זה עניין של לוגיקה, אנחנו לא עושים את החישובים הכבדים במטלאב. מבחינת זמן הפיתוח שזה לוקח, זה למרות אוברד מסוים בהתחלה, זה חוסך לפי דעתי שעות רבות של פיתוח, ימים רבים של פיתוח. ישנה זהות כמעט מוחלטת בין הסימולציה שאנחנו עושים, שתמיד עשינו, לבין הקוד שאנחנו לבסוף מייצרים. ודיבאגין, הדבר הכי גדול פה זה הדיבאגין של האלגוריתם ששוב, מכיוון שאותו קוד שאנחנו השתמשנו בו להוכחת התכנות לפיתוח, זה אותו קוד שאנחנו משתמשים בו במערכת, כל הדיבאגין, או 99% מהדיבאגין נעשה בסביבת מטלאב, עם כל היתרונות שיוצא מכך. שימוש בקומנד ליין, גרפים, לעצור באמצע הסרט ולהריץ עוד כמה וכמה עיבודים נוספים על התמונה, זה משהו שקל מאוד לעשות במטלאב. ודבר אחרון, שוב, חוסך זמן ושורות שנכתבו ביד בדרך כלל. אני סייגתי את זה לבדרך כלל, כי בכל זאת יש דברים שיותר קל לכתוב ב-Object Oriented, אבל בגדול הדבר הזה הוא נכון. אז מה חסר לי? מה חסר לנו במטלאב קודר? אז הדבר המרכזי, וזה, אני חייב להודות שזה חיסרון כן מרכזי שצריך לשקול אותו, מטלאב לא בנויה לעבודה בפרויקטים מרובי קבצים. אנחנו רגילים לכתוב את הסקריפטים, אולי זה קורה לפונקציה הזאת, אולי זה קורה לפונקציה הזאת, אבל כאשר אנחנו מדברים על פרויקט גדול עם המון פונקציות והמון המון קבצים, זה מהווה קצת בעיה. אין את הקונספט הזה של פרויקט או סולושן, כמו שיש בויז'ואל סטודיו. יש דברים טכניים של ה-File Association, כלומר, אין לנו את העץ הזה שאומר, הקובץ הזה שייך לפרויקט הזה, והוא נקרא על ידי הפונקציה הזאת. ישנם פתרונות למצוא את התלות, אבל הם לא כל כך אינטואיטיביים ופשוטים. היתרון הגדול של מטלאב, שאנחנו רגילים להשתמש בו בפיתוח אלגוריתמים, בין השאר, שלא צריך להכריז על דאטה טייפס, אז פה זה נהפך לאיזשהו חיסרון. זה קצת מקשה שאנחנו מדברים על קוד ענק, כשאנחנו רוצים לדעת מה בדיוק הדאטה טייפ של אותו משתנה.
בניגוד לסימולי אנקודר, שזה מוצר יותר בשל, שכבר הרבה שנים בשוק, ששם באמת אפשר לשנות כל פיפס קטן בקוד שנוצר, המדלאב קודר קצת יותר קשה לקנפג, או יש הרבה דברים שאי אפשר לקנפג, וזה קצת חסר. והקוד שנוצר הוא לעתים קצת לא מספיק קרי, שוב, שאנחנו מסתכלים על קוד של מטלאב, אנחנו מבינים את הכל, כשאנחנו מסתכלים על קוד של C, יש שם קצת עניינים שדורשים יותר תשומת לב, בעיקר שימוש של שמות של משתנים, שמשום מה מטלאב אוהב למחזר שמות של משתנים, שזה קצת תכונה מעצבנת. הנושא הבא, זה נושא שאנחנו נכנסנו אליו ממש לא מזמן, סימולציה מערכתית מלאה בסביבת Simulink 3D Animation. אז כמו שאמרתי, את כל הקוד של הבקרה הוא כבר נכתב בסימולינק. את הקוד של העיבוד תמונה רובו נכתב במטלאב, יש לנו סימולציה מלאה של המערכת בסביבת מטלאב. מה שחסר לנו זה את זה בכל זאת רובוט, את המערכת הקינמטית, ולסגור חוג על הדבר הזה. אז התנסינו קצת עם C-Mechanics, והיה לי קצת השגות מהמערכת הזאת, יש שם הרבה קופסאות שחורות, זה פותר את כל הדינמיקה שם בפנים. אז חיפשנו פתרון לסמלץ את הקינמטיקה, שבעוד את החישובים, יותר נכון לעשות ויזואליזציה לקינמטיקה, ואת החישובים לעשות ברקע בצורה שיותר גלויה לנו. אז הפתרון הוא Simulink 3D Animation, שמתנשק בצורה מלאה לסימולינק, תכף אני אדגים. אז הסימולציה של חדר ניתוח מלא עם חולה והרובוט שלנו. יש לנו אמצעי שליטה שמסמלץ, קונטרולר פשוט, שמסמלץ את האמצעי שליטה שלנו. לפני שאני אמשיך בנושאים, אני לא חושב שאני צריך להדגיש את החשיבות של סימולציה, אבל רק אני אגיד משפט מנקודת המבט של החברה שלנו. אנחנו חברת סטארט-אפ קטנה עם מוצר אחד, ואנחנו זמנים, כמובן, זה חשוב כמו לכולם. אנחנו רוצים לפתח במקביל את כל הערוצים, מכניקה, תוכנה, אלקטרוניקה, בקרה, אלגוריתמיקה. רוצים לפתח במקביל. אז הסימולציה הזאת מאפשרת לי, עוד לפני שהגיעה המכניקה, עוד לפני שהגיעה החומרה, יותר מכך, גם אחרי שהגיעה, עוד לפני שנפתרו הבאגים, בעיות תקשורת, בעיות מכניות, לבודד את המשתנים האלה ולסמלץ את כל המערכת בצורה, תכף אתם תראו, ממש כמעט מלאה, ולאפשר לי להתקדם בפיתוח במקביל לערוצים אחרים. מה שהרבה חברות אחרות, בעיקר גדולות, העבודה היא קצת טורית. המהנדס בקרה תמיד מגיע אחרי שכבר יש את המכניקה, יש את החומרה, יש את האלקטרוניקה. אז זה מה שהסימולציה הזאת נותנת לי. מעבר לכך, הכלי הזה, הוא משתמש ב-VRML, ומי שמכיר, הוא קצת חוסך לך קצת חישובים גיאומטריים מורכבים, זה כבר נעשה אוטומטית תוך כדי זה שאתה בונה את הסימולציה. אז איך זה נראה? אז זו הייתה הסימולציה, אתם רואים פה בצד שמאל את הרובוט שלנו, הקונטרולר שאני מחזיק ביד, הוא מסמלץ את כל האמצעי שליטה שיש למנתח בעצם, מה שהוא יכול לעשות ביד, ואנחנו יכולים להזיז לחלוטין את כל הרובוט. עכשיו, הסימולציה הזאת היא לא רק כדי שנוכל לבדוק את האלגוריתם שלנו, אלא גם לתת לנו תחושה איך האלגוריתם שלנו משפיע על התחושה של המנתח, מה הוא רואה, שזה מרכיב מרכזי במערכת שלנו. אז לצורך כך, מקמנו מצלמה בקצה של הלפוסקופ, יש פה סימולציה של פנים חלל הבטן, ועכשיו כל תזוזה של הרובוט, גם זום וזום אאוט, אנחנו רואים מה שהמנתח רואה. עכשיו, אני לא יכול ממש להיכנס לפרטים למה אני מתכוון ומה שהמנתח רואה, אבל האלגוריתם שלנו משפיע בהמון דרכים שונות לגבי איך שהרובוט נע, וכתוצאה מכך מה שהמנתח רואה. וככה אנחנו יכולים לסמלץ את החוויה הזאת, שוב, מבלי שהמכניקה תהיה גמורה, מבלי שהאלקטרוניקה תהיה גמורה, בלי להתייחס לבעיות, לכל הבאגים שלהם, סביבה אידיאלית וסטרילית. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה MATLAB Report Generator שאנחנו משתמשים בו לייצר דוחות לניתוח לוגים שלנו. אז בכל ניסוי שאנחנו עושים, אנחנו עושים הרבה ניסויים, כל דקה נרשמות עשרות אלפי שורות טקסט לתוך קבצי לוג, שמנטרים כל פעולה קטנה במערכת שלנו. עכשיו יש שם המון דאטה שאנחנו רוצים להשתמש בו ולהביא אותו לידי ביטוי.
אז לקחנו קצת זמן להבין איך אנחנו משתמשים במידע הזה, אבל בגדול אנחנו לוקחים את הקבצי טקסט, רוצים לעבד אותם, אנחנו עושים את זה באמצעות מטלאב, מוציאים את המידע הכמותי ורוצים להציג את זה בגרפים, טבלאות, כל מיני סטטיסטיקות. רק שבמקום לעשות את זה ידנית כל פעם, להריץ את הסקריפטים, לעשות את הקרופ לתמונה, לשים את זה בוורד, לשים את הכותרות, לכתוב את הטקסט, ואז שיצא דוח שגם ה-VP רגולציה יוכל לראות, וגם האחראית על הקליניקה תוכל לראות, שכל החברה תלמד מזה, אנחנו משתמשים במטלאב ריפורט ג'נרטור, שעושה את כל הפעולות האלה עצמאית. אז מה שעשינו, בנינו טמפלייט, שמגדיר בדיוק את המבנה של הריפורט, יש לנו כמה ריפורטים, זה הטייטל, פה תכניס לי את הטבלה הזאת, פה תכניס לי את הנתון הכמותי הזה, פה תכניס לי את הגרף הזה. כל פעם שאנחנו חוזרים מניסוי, מריצים את הטמפלייט, ותוך 30 שניות יש לנו את הדוח המלא של, של אותו ניסוי. הדוחות האלה יכולים להגיע לכמה עמודים טובים. אני מעריך שכל דוח כזה יכול לקחת בסביבות 3-4 שעות לייצר ידנית, ובלחיצת כפתור אנחנו עושים כל דוח בשניות. איך זה נראה? אתם לא ממש יכולים לראות, אבל אין לי פה רישיון לטולבוקס הזה, אבל ככה פחות או יותר נראה את הטמפלט. שוב, צ'אפטר, טייטל, תמונה, טבלה, פשוט מכניסים את זה, זה לוקח קצת זמן לבנות את הטמפלט, אבל ברגע שבונים את הטמפלט, איפה אני? ככה נראה הדוח. זה פשוט PDF או Word או HTML שמכיל את כל הנתונים שאתם רוצים להציג, וכל אחד יכול לקרוא את זה ולהפיק תועלת מהמידע הזה שנאגר. זהו, תודה רבה.